אנחנו מסיירים עכשיו בשכונת זרח ברנט. נכון, שכונת נווה שלום, והרחוב הוא רחוב זרח ברנט, על שם זרח ברנט. האיש המקסים הזה שהגיע מקובנה, נסע ללונדון, מכיר את רחל לאה, התעסק בפרוות, מתעשר, מגיע לארץ ישראל, לקח לי אל מוישה סלומון, יחד איתו מקים פתח תקווה. אשתו לא רצה ללכת אחריו, והרב שואל מסלנט, הוא אומר לו, קדימה, ללכת, היא אומר לגברת, חייבת ללכת אחרי בעלך. לא, ככה גם מקימי פתח תקווה. קיצר, מקימים פתח תקווה, המוכר מקים בית בית מידות, שתי קומות, מה שלא היה נהוג כל כך. ואחר כך, מוכר, להזכיכם 1878, שנת תרלך, פתח תקווה, לקראת 1890, הוא מוכר את השטח, ומקימים את השכונה הזאת, נווה שלום. נווה שלום, אני מעשה חלק מהמתחם של נווה צדק, אבל היא הוקמה בנפרד, וכשהיא מוקמת, היא כמובן מצטרפת לאחר מכן לקומפלקס של נווה צדק, בהגדרה, במילים, במשפטים, אבל ככלל היא חלק נפרד. היה קשה בהתחלה לאכלס אותה, אז מה שהוא עושה, רבי נפתלי הרצל לוי, הרב האשכנזי, וככה הוא דוחף את ההגעה של תושבים אחרים לשכונה. אז זרח ברנט, החוב הבא זה כל ישראל חברים, לאחר מכן סוזן דלה, ונכנסים לאובי הקורה עם הרבה סיפורי אהבה והרבה סיפורים על משוררים, סופרים, רבנים ומייסדים בנווה צדק.